שלום לכם. אנחנו כיהודים יודעים שהכשרות זה משהו מאוד חשוב, מאוד יסודי, מאוד עקרוני. אשרי עם ישראל שגם כאלו שלא שומעים את כל התרי"ג מצוות, אבל הנושא הזה תופס אצלם מקום. הם שמים לב, בודקים את תעודת הכשרות, בודקים את החותמת שיש על כל מוצר ומוצר. הם בוררים את האורז או כל מיני דברים אחרים שעדיין ניתנים לעשות בבית, מה שבעבר למשל זה היה מקיף את כל חלקי החיים. היו קונים עוף ואת העוף לוקחים לשוחט ואחר כך חותכים ואחר כך מולכים, ואם יש שאלה שואלים את הרב. היום הכל מגיע כבר ארוז עם חותמת כשרות, אבל כך היה תמיד. היום אנחנו מסתמכים על ועדות הכשרות וההשגחות שישנן, אבל השאלה היא באמת, למה זה כזה חשוב? מה משנה מה אני אוכל? למה הקדוש ברוך הוא השתבח שמו כל כך שם דגש על העניין הזה? עד כדי כך שהתורה בחומש והיקרא כותבת כך, והתקדישתם והייתם קדושים כי קדוש אני, ולא תטמאו את נפשותיכם בכל אלה ונטמאתם בם. לומדים מזה חז"ל, שאם אדם לא מקפיד על אכילת כשר, הרי שליבו מטמטם. פשוט. הלב, המוח. ברור שאין הכוונה אך ורק למובן הגשמי, אבל במובן הרוחני, שם אנחנו באמת מרגישים את זה. אדם מרגיש משהו שאותם את מוחו ואת שכלו ואת ליבו מלקבל את האמת. יש איזה מין מסך שמבדיל בינו לבין האמת, ואם אתה שואל את עצמך מדוע זה כך, למה דברים כל כך הגיוניים, רציונליים, עוברים לו ליד האוזן, עליו לבדוק האם הוא לא בדיוק משגיח על מה שהוא אוכל. זה משנה. והגם שאצל אומות העולם כתוב שחוכמה בגויים תאמין, והם הרי כן אוכלים מאכלות אסורות, אבל כולכם מבינים את התשובה לבד. לא הרי יהודי שיש לו קיבה רגישה לצורך העניין, לב, מוח ונשמה, כי הרי אומות העולם, אתה שהצטווית על הדבר הזה, הרי שבעדרו זה יכול להשפיע ומאוד להשפיע, גם על המוח, על הלב ועל הנשמה הקדושה שבקרבך. ומכאן הסיבה שאנחנו כל כך שמים לב למה שנכנס לפינו. וכבר אמר החכם מכל אדם, כל עמל אדם לפיהו. שימו לב, כל מה שאדם עמל, תורח ומתייגע, זה לפיהו, זה לפה שלו, למה שהוא מכניס לפה. כי מה שמכניסים לפה, מה קורה עם זה? זה נתחן, הופך להיות חלק, ממש חלק מהגוף, חלק מעצמותנו, חלק מהווייתנו. זה מזין את כל מערכות הגוף, את המחשבות, את הפעולות, ואז ממילא ככל שאתה מקפיד שהאוכל שלך יהיה כשר בתכלית הכשרות, כך גם ההחלטות שתקבל, כך גם ההתנהגויות, המידות, התכונות, הכל בהתאם למה שאתה מקפיד על מה שנכנס לפיך. לא בכדי הרמב"ן כותב שאחת הסיבות שהתורה הקדושה אסרה אכילת בעלי חיים מאותן שנאסרו באכילה, הוא אומר, שים לב שרובם ככולם שנאסרו באכילה, אלו בעלי חיים שיש להם מידות רעות, אכזריות, דורסנות, כעס, חרון אף, הם בוזזים, הם חומסים. הוא אומר, לעומת זאת, תראה, בעלי החיים הטהורים בדרך כלל הם תמימים, הם נאיבים, אין להם הנהגות כאלו ממש קיצוניות לרוע. קורה ששור נוגח, אבל אתם יודעים שיש שור טעם, יש שור מועד, זה לא דבר שהוא בדרך כלל הווה ורגיל. בכל אופן, לעצם העניין, הוא אומר שאדם אוכל את הבעלי חיים הללו, זה יכול להשפיע אצלו השפעה הרסנית, השפעה של מידות רעות, השפעה של תכונות רעות בהתאם למה שהוא אוכל. כי האוכל באמת בונה אותנו. עד כדי כך הם הדברים. ולכן, כאמור, כיוון שאנחנו רוצים להיות באמת קדושים ולעבוד השם יתברך, ושיהיה לנו לב ומוח נקיים, ויהיה לנו לב ומוח שיכולים לקלוט את כל המסרים הרוחניים הקדושים, שהנשמה שלנו תוכל לקלוט אותם בלי שום מעצור, בלי שום הפרעה, לכן ההקפדה על הכשרות. יש סיפור מפורסם שמספרים על יהודי אחד שהגיע לסמינר, בא להתחזק, שמע הרצאות, שמע כמה התורה היא אמת, שמע כמה התורה ניתנה לנו מסיני, כמה השם אמת, קיבל את כל הדברים, אבל הוא אמר, אני יודע שצריך להתחיל ממשהו, אני לא יכול ברגע אחד כבר להשתנות. אדם שעושה את הדברים הללו בלי הדרכה, יכול ליפול. כל אדם שומע דברים, משתכנע, רוצה להתקרב, אבל עליו לקחת לעצמו רב ומורה דרך ומדריך, שאיתו ידע ככה לצעוד בדרך הסלולה הזו בלי להיכשל. אז הוא באמת שאל, אני רוצה להתחיל ממשהו, ממה אני מתחיל?
אז זה אמר בכל, זה אמר בכל, זה יצא לו תפילין, יצא לו קשרות, טהרת המשפחה וכו' וכו'. הלכו ושאלו את אחד מגדולי הדור. והם היו בטוחים שהוא באמת יבחר את אחת המצוות העקרוניות, המהותיות, כמו שמירת שבת, טהרת המשפחה, שאין ארוך אליה, תפילין וכו' וכו'. אבל אותו רב אמר דבר כזה, אני אומר לך, אם אתה רוצה להתחיל באמת, התחיל בשמירת קשרות. תהפוך את המטבח שלך לקשר. גם היהודי עצמו התפלא, עד כדי כך, הרב, יש עוד מצוות. אמר לו, תראה, מה מפריד בינך בעצם לבין הכרת האמת? מה? מה מבדיל ביניכם? הרי אתה יהודי, יש לך נשמה קדושה, האלוקים עשה את האדם ישר. אבל אם המטבח לא קשר, אם המטבח לא קשר, אם האדם לא אוכל את האוכל שלו בקדושה או בטהרה, בקשרות, אם אדם לא בודק בשבע עיניים, עד כמה האוכל שלו באמת קשר, עד כמה מה שנכנס לבית קשר, וזה לא רק האוכל שנכנס הביתה, הכלים, יש לו מערכת חלבי, מערכת לבשרי, הוא לא מערבב. הרבה אנשים לא אוכלים בשר בחלב, אשר הם ישראל, הם מודעים לכך. אבל אם אתם יודעים שיש הקפדה ואיסור להשתמש באותו סיר שבו בישל את החלבי, לבשל בו בשרי, ודאי, יש בזה איסור, כיוון שאנחנו יודעים שרגע שאתה מבשל, דבר מסוים, הרי שהמים, שהנוזלים, נספחים לתוך המתכת של הסיר, וברגע שאתה מבשל דבר אחר, זה נפלט. זה כמו עיקרון של הגלת כלים. אז כלומר, נניח שהרוטב הבשרי נפלט לתוך החלבי. מי שקורא לו דבר כזה, באמת יודע שזו עילה לשאלת רב, מה עושים? האם לאסור, האם להתיר? זו שאלה רצינית, תלוי. בנסיבות מסוימות, באמת שהכל נאסר. הסיר בכל מקרה צריך הכשר. כמו שאני אומר, בשר בחלב זה לא רק לא לבשל ביחד, אלא צרדת שיש הלכות. כמה זמן להמתין בין בשר לבין חלב, כולם יודעים ששעות, וכן על זה הדרך, שמירת קשרות כמו, זה לא רק שהפרודוקטים יהיו קשרים, אלא גם שהתנהלו איתם בצורה קשרה. לכן אצל הרבה יהודים שבאו השם מתחזקים, ועושים אפילו הכשרת מטבחים, אמר לי, זה יהודי יקר שמתעסק בתחום הזה, אומר לי, תדע לך, ברוך השם, הרבה יהודים מבקשים מטבח קשר, ואנחנו עושים להם הכשרות, ואפשר באמת, יש למי לפנות בנושא הזה, אפשר לפנות גם להידברות, והם כבר בקשר עם הגופים המיוחדים הללו שעושים הכשרת מטבח, שזה אגב לא דבר בשמיים. לא דבר בשמיים, זה לא משהו רציני, להכשיר מטבח. ובכל אופן, ההקפדה מכאן ואילך זה על בעלי הבית ועל הילדים. להגיד להם, תראו, פה החלבי, פה הבשרי, אל תעשו ערבוב. אם את מכינה למשל חביתה עם גבינה צהובה, אז אסור לקחת מזלג שהוא בשרי ולערבב איתו את החביתה. כיוון שזו חביתה חלבית והמזלג הוא בשרי. וכן על זה הדרך. אז שמירת כשרות כאמור היא כוללת הרבה הרבה שטחים. במטבח שלנו באופן כללי ובאופן פרטי. אבל עלינו לדעת שהמתנה הגדולה שיש בכשרות, שהאדם זוכה מכוח זה שליבו פתוח. וזה מה שאמר אותו גדול היהודי הזה. תתחיל לשמור כשרות. אתה תראה שכל הדברים ששמעת, אתה תפנים. הלב שלך כבר ימשוך אותך לעשות דברים טובים. למה? כי הקדוש ברוך הוא שברא את הבריאה כולה, הוא גם יודע את התכונות של כל דבר ודבר. והוא יודע מהי ההשפעה שיש על הנפש של האדם. הרי כתוב שהאדם הוא הנפש. מה שאנחנו אוכלים, המבחר של האוכל שאנחנו אוכלים, הופך להיות דם. אז אדם הוא הנפש, במילה אתה צריך לדעת לבחור לעצמך את האוכל הכי טוב והכי מבורר והכי זך. כדי שהדם שלך יהיה דם נקי, דם טהור, שהנפש שלך נפש טהורה, שהיא תמשוך אותך לעבודת השם, תמשוך אותך לעשות מצוות ומעשים טובים. ולכן, כאמור, העניין של שמירת הכשרות זה כל כך יסודי וחשוב. למה? כי זה נוגע ממש לגוף שלנו, לבניין שלנו, לאישיות שלנו. אנחנו צריכים לשים לב טוב, טוב מה אנחנו מכניסים לפה. ולכן, אתן כמה דוגמאות פשוטות, כמה אנשים באמת טובים ונחמדים ומקסימים, למה קורה להם שכשהם רואים אוכל, הם קצת שוכחים מה צריך לבדוק קודם? הם סומכים, הם רואים מישהו נכנס עם כיפה למקום מסוים, הם בטוחים שהמקום הזה הוא קשר למדרין. הנה עובדה, הדתי הזה קנה שם, הם אפילו כבר מסמיכים אותו כבר לרב, הם אומרים, היה שם איזה רב, בוא תבדוק, שאלת אותו, מה עשית שם? יכול להיות שהוא בא לקנות שם בקבוק מים תמים. דרך אגב, אני אומר מכאן, כל הזמן אני רגיש לעניין הזה, ואני אומר, אדם לפעמים נכנס למקום שאינו קשר, והוא רוצה לקנות בקבוק מים סגור, או חטיף באריזה סגורה, עם תעודת, עם הכשר, הכל בסדר, אבל המקום עצמו לא קשר. שים לב טוב, למה? הרבה עוקבים אחריך. אנשים לא בודקים תעודות כשרות, אנשים לא תמיד מתאמצים לבדוק מי נותן את ההכשר על המקום, וברגע שהם רואים יהודים עם כיפה לראשו, כבר בטוחים, הנה ההוכחה.
היש שיגדו לו לעשות ויגידו לך, הנה זה המשגיח כנראה. אז זה כבר לומדים מזה שכנראה המקום הוא כשר. כמה אחריות צריכה להיות? פשוט לשים לב, כי אנשים לצערנו לא תמיד מדקדקים. אתה כבר נכנס למקום שיש לו תעודת כשרות, עליך לבדוק שתעודת הכשרות היא באמת מקורית. לא אחת ולא שתיים, אני נכנס למקומות, אני רואה תעודת כשרות, אבל היא פשוט מצולמת. והאדם שהדביק אותה, אפילו לא טרח למחוק את העזרה, אין לצלם תעודה זו. עכשיו, אתה מקבל תעודה מצולמת, זה אומר שהמקום הזה לא מפוקח. עכשיו, צריך להבין, עבודתו של משגיח הכשרות, בהנחה שעושה את תפקידו באמונה, ובאמת רובם ככולם כאלה, ואולי חובה לדבר על זה, כיוון שאתה שומע לפעמים טענות מכאן וטענות משם, אבל בואו נחשוב מה יהיה אם לא. אם לא יהיה שום פיקוח, וכל בעל עסק יהיה רשאי לעשות ככל העולה על רוחו, והוא יבקש ממך לסמוך עליו, מה שאגב הלכתית הוא בעייתי, כיוון שבעל עסק יש לו אינטרס, הוא רוצה למכור כמה שיותר. ואיננו ראו ולא עוזר, אוזלנו שמעו ולא עוזר, כמה מכשולות ותקלות יש, שבעל עסק נמצא במצוקה. אנשים עומדים, מחכים כבר לקבל את המנעות שלהם, והוא נתקע, פתאום חסר לו איזה מוצר מסוים. אז הוא מסוגל לעשות הכל, אבל הכל כדי להשיג, כדי לא למנוע מעצמו את הרווח, כדי לא להפסיד. אז אם אין עליו פיקוח והשגחה שבודקת מוצר מוצר, מה נכנס למקום, מאיכן הוא רוכש, מאיכן הוא עושה את כל הקניות שלו, זהו ערובה לכישלון. לפעמים אתה בא למקום, אתה רואה שאין תעודה, אומר לך, תשמע, עכשיו הלכו להדפיס את התעודה בדיוק. לא לקנות את הדבר הזה, אין דבר כזה. לא משאירים מקום בלי תעודה. בדידי עבר, עובדה, נכנסתי למקום מסוים, ואני תמיד רגיל ללכת לבדוק את הכשרות ולראות על מה מדובר, אז נכנסתי למקומות מסוימים, ואני רואה שהתעודה לא נמצאת. אני שואל אותו, איפה התעודה? הרי אתה מכריז את עצמך ככשר. הוא אומר, כן, הייתה תעודה, פשוט התחלף התאריך, אז הם הלכו להביא לי חדש. אני רוצה להגיד לכם משהו, אני לא הייתי תמים, הרמתי טלפון לגוף הכשרות, אמרו לי בדיוק אתמול הרב, הורדנו לו את התעודה. אתם מבינים? זה לא משנה מי האדם. לפעמים בן אדם, ולא משנה איך הוא נראה. יכול שיש לו זקן ארוך, ועדיין, אם אתה לא מכיר אותו אישית כאדם יראה שמיים, בכל מה שקשור לממון, זה ניסיון. זה ניסיון לאדם. והוא יכול להגל פינות מפה ולהגל פינות משם, ורבו התקלות והמכשולות. אם אדם היה יכול לאכול רק בבית, ורק דברים שהוא מייצר בעצמו, אשרינו מה טוב חלקנו. אבל זו לא המציאות. לא כל אחד יכול לעשות זאת, אבל כשאתה מבקש לסמוך על תעודה, אז תהיה חכם. שום דבר אחר לא היית קונה בצורה הזו שאתה קונה אוכל. שמה זה הכי קל לסמוך. מכונית, איך אדם משקיע מחשבות והתייעצויות ובודק וחוקר ודורש, מתייעץ עם חברים, מתייעץ עם המומחים. פה גם כן, תתייעץ עם המומחים. עם מי שמבין טוב טוב בענייני כשרות, תראה מה אתה מכניס לבית שלך, מה אתה מכניס לפה שלך, לאיזה מקומות אתה נכנס. תראו, אני חייב לומר, ככה ברוח אקטואלית משהו, כולם מדברים היום על רפורמה בכשרות וכולי, וכבר בטח שמעתם של גדולי ישראל מכל העדות והחוגים, וכל הרבנים ממש דיברו בצורה חריפה ביותר נגד הרפורמה הזו. כי מה? כי רפורמה לכשעצמה היא לא חייבת להיות דבר גרוע. אם באמת מייעלים, משפרים, מנגישים, תמיד אין מערכת, אני אומר לכם את זה, תבדקו את זה, אין מערכת ואין משרד, ואין משרד ממשלתי בוודאי, שלא צריך ייעול ומתיחת פנים, נהדר. אבל אוי ואבוי אם אנחנו הולכים ומחריבים את הכל. וזו למעשה התוכנית. ברגע שיתנו לכל אחד לתת הכשר, ולא יהיה רגולטור, לא יהיה מישהו מלמעלה, כמו הרבנות, שתיתן קו אחיד, לא נוכל להיות רגועים שמה שנכנס לפה שלנו הוא כשר. כל אחד יוציא תעודה היום, הרי ללכת לגרפיקאית זה לא סיפור מסובך, כל אחד יוציא תעודה יפה ומאותרת, ואדם רואה כתוב שהמקום הכשר למהדרין, אין לו מושג מי המשגיח, אין לו מושג מה רמתו הרוחנית, מה הבנתו ההלכתית, ואנשים עלולים להיכשל. לכן, נסיים את דברינו אנו בקריאה נרגשת. כל עמל אדם לפיו, מה שאנחנו מכניסים לפה, שלנו, של ילדינו, רק אסיים שהפרי חדש, אחד מגדולי הפוסקים, שהיה רבה של ירושלים, רבי חזקיהו דה סילבה, כתב דבר חריף ביותר, הוא אומר, שהרבה בנים, כך הוא אומר, שרים מדרך הישר ומתקלקלים, בגלל שהוריהם לא מקפידים, להאכיל אותם בתכלית הכשרות. תראו מה זה. כי זה משפיע. יש לכך ראיות רבות, לא המקום להאריך, אבל עלינו להבין שהכשרות היא מתנה שקיבלנו.
ולכן נפקח שבע עיניים על כל דבר שנכנס לפינו, על מקום שאנחנו נכנסים לאכול שם, אם זה אולמות שמחה, כל דבר לברר, כל דבר לבדוק. מעולם לא ראינו אדם שבדק וגילה נתונים שלא בדיוק הסביר את רצונו וויתר, והוא יצטער. אדם מתמלא שמחה ואושר שהוא עושה את רצון הבורא יתברך, שהוא מכניס לפה שלו רק את הדברים שהם קשרים למדרין, וזה כאמור מביא על האדם השפעות טובות ומידות טובות, ונפש רגועה ושמחה לעבודתו יתברך. ברוכים תהיו.